לראשונה בישראל. ברוכים הבאים לסניף הדיגיטלי החדש של בנק הפועלים. אתם מוזמנים ליהנות מחוויית הבנקאות המתקדמת בישראל. בנקאי יזהה אתכם כבר מהכניסה וידע להתאים את כל השירותים שאתם צריכים בדיוק עבורכם. שירות אישי ומתקדם שלא הכרתם. ליווי אישי של בנקאים מהשורה הראשונה. שיחת ייעוץ פיננסית אישית גם בווידאו קונפרנס. חוויה דיגיטלית נוחה, פשוטה ומרשימה, המאפשרת צריכת שירותים בנקאיים באופן חדשני. ושילוב חכם של טכנולוגיות ושירותים חדשניים מותאמים לחוויית הצרכנות המתקדמת של היום. הסניפים הדיגיטליים של בנק הפועלים מגדירים מחדש את חוויית הבנקאות בישראל. בנק הפועלים, מובילים את הדור הבא בבנקאות.